גלעד קרמלי, וויינט חופש, בוקר טוב. בוקר טוב, חג שמח. מה אתה עושה פה? מה, אנחנו מדברים על מסלולי טיולים, הייתי בטוח שאתה תהיה בזום או משהו. אז זהו, מסתבר שאני גם פה, אבל טיילתי אתמול. אה, יפה. אז יש מסלולי טיולים מובחרים כאלה שאתה ממליץ בעונה הזו, בתקופה הזו? תראה, יש לא מעט. אתמול המלצנו על נחל תבור, שזה מסלול מקסים, אגב, בסוף הוא נסגר אתמול גם בגלל אומס. היום נמליץ על משהו במרכז. עין שריד, בריכת חורף לב השרון. מקום מקסים, אזור השרון, ממש 20 דקות מתל אביב אפילו, אם לא פקוק. בעונה הזאת יש שם פריחה מקסימה, אם אנחנו יכולים לראות את התמונות. המקום עצמו זה אתר טבע משוקם, שטח שבעבר קרו בו אבן חול חמרה, והוחזרו לשם בעצם צמחים שאופיינים לאזור השרון, הושבו בעלי חיים גם לטבע. נראה מדהים, נראה מקסים, כן. נראה פורח ממש, יפה, יפה, טיול, יפה שם. טיול צבעוני, מסלול אגב כליל, מעגלי, מתאים למשפחות עם ילדים, מתאים לאנשים מבוגרים, אין שום בעיה, אפשר בכיף להעביר שם איזה שעתיים, יש שם פינות לפיקניק גם. מסלול מקסים. אבל גלעד, הדיבור הוא פקקים. כן. איך מסתדרים עם הפקקים בימים האלה? אז תראה, זה עדיף תמיד לצאת מוקדם מהבית, לפני שהאומס מתחיל. רוב הפקקים זה לכיוון צפון, בגלל זה גם הבאנו המלצה למרכז, אבל מי שאו נוסע דרומה או למרכז, פחות בעיה. כן, רק לעלות צפונה, זאת הבעיה הגדולה. לעלות צפונה. מי שרוצה שילך... שייסע מוקדם. לצאת מוקדם. לקום מוקדם, לצאת מוקדם. יפה, אז אתה אומר במרכז יש גם איפה לטייל. הנה, יש לכם עוד אתר מקסים. מה עוד? משהו? עוד טיפ? אנחנו, כאילו, אם מי שרוצה וויינט חופש, מפת האטרקציות, כל ההמלצות לכל המקומות בארץ, כל הפעילויות, כל המסלולים, גם למי שרוצה דברים אחרים, מחר נביא משהו לדרום. יפה, וויינט חופש, זה המקום בשבילכם כדי להתעדכן. גלעד קרמלי, תודה רבה. בכיף, חג שמח.